אוקיי, עכשיו יש לנו שתי דגמים יפהפים. אחד זה רדי ואחד זה מיני לונג, גם סלסה. אז קודם כל אנחנו מתחילים עם הרדי. אז אני ממליצה את הרדי הזה לשים עם בריטון לבן, כי עדיין זה משקף איזשהו מראה יותר בהיר, כי הבריטון הכהה הוא בעצם מכהה את הדגם, אפילו שאתם מקבלות אותו עם בסיס. אז את הבריטון אני עושה בגבוהה, אוקיי? הוא פחות מתאים לדגם הזה ככה, הוא יותר מתאים לדגם הזה נמוך נמוך, וגם כאילו ברעיון של הקוקס אפשר להוסיף על הדגם הזה כקוקס. הנה. אז יש לו כאילו מראה כהה קצת. אז בעצם פשוט מאוד בריטון לבן פותר את זה. זה הדגם היפהפה שהוא הולך או לצד או לגובה, תלוי בכן מה שבא לכן. עכשיו זה ממש חשוב לי להגיד, הדגם מגיע עם בסיס תואם, וכמו שאתן רואות, הוא רשת מאוד מאוד יפה של תחרה קוטנתית כזאת, מראה כפרי שהוא מאמם גם לפסח, גם לשבועות, ובכללי בקיץ ובכללי לכל קיץ, כי זה דגם כזה שהוא על זמני, יש דגמים שהם על זמנים, אז זה הדגם הזה. העיצוב שלו כאן זה סטן מט וקוטנה מצרית, שהשילוב שלו ביחד הוא ממש כפרי, כמו שאתם רואים הוא פרום. זה המראה שלו.